חומר תעשייתי להסרת רובע יבשה, מלט יבש, חלודה ואבנית, שומנים קשים, לדוגמה, שמן מנוע שרוף על אבן ירושלמית או כבישים ומדרכות אקרשטיין. פעולת החומר אינה על בסיס חומצת מלח, אך מתנהגת כמו חומצה רגילה, וחוזקה פי 10 מחומצה רגילה, ולכן יש לו תופעה של גזים, וזה מחייב אותנו במסכה נגד גזים. החומר איננו תוקף כמו בחומצה רגילה, שבמגע עם נרוסטה נוצרים כתמים, ובמתכות נוצרת חלודה, וניקל משנה גוון למט. החומר ניתן להשגה אצל ברנר שמעון, טלפון 1-800-200-330 או 050-5284-031, שמעון ברנר.